ברוכים הבאים למשתלת קקל. שמי קלילה דאו, ואני רוצה להראות לכם מה אנחנו עושים, איך אנחנו מגדלים שתילים שאחרי זה הופכים לעצים בוגרים. קרן קיימת היא היערן הראשי או היחידי בישראל. כל הכתמים הירוקים והיערות הנפלאים והריאות הירוקות ודרכי הנוף והפיקניקים והחניונים והסינגלים, שבילי האופניים, הכל זה ביערות, והעצים האלה לא גדלו באופן טבעי. הם יצאו מהמשתלות. תאמינו או לא, הכל מתחיל בזרע קטן אחד שנובט כאן במשתלה, בתנאים של ליטוף, בקרה, אהבה רבה. יש פה כמה דוגמאות של מינים שונים והזרעים, רואים את הגדלים שלהם, רואים את היופי שלהם, את הצבע שלהם. הזרע, אנחנו רוצים לעורר אותו, הוא בר אדום. אז אנחנו מכניסים אותו למחולת הנבטה, שהיא מבקרת את הטמפרטורה, לחות מאוד גבוהה, ומתחיל תהליך הנביטה על ידי התפתחות של שורשון, כפי שאתם רואים פה. רק כשיש שורשון יחסית מפותח ותחילת הופעה של נצרון, עוברים שלב, עוברים לבית התינוקות, לחממת ההנבטה. כאן אנחנו רואים את השלב שעוברים מפעוטון, אפשר להגיד, לגן. לנבט הצעיר יש מערכת של שורשים קטנה, זהירה אבל יחסית מפותחת. לוקחים את הנבטים הקטנים האלה בעדינות, בזהירות, ומניחים אותם בתוך מצע הגידול ומאפשרים לו להמשיך את ההתפתחות. כל הרעיון של הגידול הוא בעצם לאפשר ליערנים לקבל שתילים חזקים, מפוארים, נכונים, איכותיים, לשתול ביער. ויש לנו במפה של ישראל את הכתמים הצהובים והכתמים הירוקים. הירוקים הם היערות הנטועים שקרן קיימת נטעה מראשית המאה ה-20 עד היום. ואנחנו ממשיכים להוריק את השטח. יערות טבעיים שלנו, כמו בקרמל, יער יהודיה, יער מירון. אז פעולה המדהימה הזאת של קרן קיימת, של היערן היחידי והראשי בישראל, ניבטת פה במפה הזאת. כמה עץ יכול לחיות? להאריך ימים, להועיל לסביבה, לאדם. והכל מתחיל בזרע, זרע קטן, שנכון, פה במשתלה אנחנו עוזרים לו, מפנקים אותו, נותנים לו את התנאים, עוזרים לו להתפתח, הופכים אותו לשתיל, שותלים אותו באדמה, ביערות החדשים. אבל מי כאן? במי זה תלוי? אם הוא יצליח? אם הוא ישמר לעוד 100, 200, 500 שנה? בנו. שתיהנו מהעצים, תזכרו שהכל מתחיל בזרע קטן. וזה לא תמיד פשוט, בוודאי בתנאים של ישראל, להצמיח עץ. כל מה שהעצים מבקשים, כל מה שאנחנו היערנים וקרן קיימת מבקשים מכם, תעזרו לנו לשמור, לטפח את היערות, ותמשיכו ליהנות מהם.